פיקו אצלכם באייפון? הורידו עכשיו את המשחק החדש גו פיקו מניה מהאפסטור או סירקו את הכל מהמסך. אז תתחילו להשתולל עם המשחק של גו פיקו. אתה בטוח שאתה יודע מה אתה עושה? מה, מאיפה אתה יודע לתקן את הנורים? נו באמת, קופיקו, זה לא מדעי הגרעין, זה לא... אוקיי, נראה לי שזה גוף חימום. גוף חימום? כן, זה הגוף חימום. טוב, אני אלך לקנות. אני בא איתך. לא צריך, לא צריך, אתה תישאר ותנקה את כל הרצפה. מה פתאום? אתה לא יודע שיש לי פטור מניקיונות? אם אתה לא רוצה שלנו יהיה פטור מקופיקו, אז תיגש לעבודה ותנקה פה את כל הרצפה המלוכלכת הזאת. אוף. ביי. ביי, גוף חימום. מה, אם כבר ניקיון, אז שיהיה יסודי, אני אשטוף את כל המטבח, לא, אני אשטוף את כל הבית, ששלומקה ותמר יהיו מאוד מאוד גאים בי. אז קדימה, לעבודה. במרץ. טה-טה-טה. טה-טה-טה-טה-טה. וואו, וופה, יופ, אני גדול, פרה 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 טה טה טה, פרה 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 טה טה, יופ, וופה, אי, טה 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 טה, אי, טה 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 טה, וואו, וואו, יא, וואו, ועכשיו להחלקה של השנה, קבלו אותי גופיקו! רוצים את גופיקו אצלכם באייפון? הורידו עכשיו את המשחק החדש גופיקו מניה מהאפסטור או סירקו את הכל מהמסך. אז תתחילו להשתולל עם המשחק של גופיקו. עם המשחק של גופיקו.